כוח, וזה בדיוק השילוב שמצא חן בעיניי בין מוזיקה לממש ספורט וביצוע אלמנטים של כוח וגמישות. במסגרת הסטודיו פה יש גם שיעורי גמישות שמאוד חשובים גם לגוף, בלי קשר גם למי שמעוניינת להגיע נטו לשיעורי גמישות, וכמובן שמי שמתאמנת ספציפית לריקוד ערמוד, אז זה מאוד מפתח מבחינת האקרובטיקה ותרגילים מסוימים שהיא יכולה להתקדם איתם. ומבחינה נפשית, אנחנו כל היום יושבים. העולם היום זה עולם ישבני, כמו שאומרים. אנחנו נמצאים רוב היום בישיבה, בעבודה, בלימודים, וזה חשוב לבוא ולהתרענן קצת ולנער את הגוף, ואני מוצאת את זה להכי מתאים לי, וכיף, כיף גדול. אבל כל דבר שהוא חדש הוא אתגר. זאת אומרת, גם להתחיל לעבוד במקום חדש זה אתגר. אמנם פה האתגר הוא בעיקר פיזי ופסיכולוגי, אבל כשיש רצון, אז אני מאמינה שהכל אפשרי.